נפתור שאלה עכשיו בהסתברות כיתה ט', זה גם מתאים האמת להסתברות שלומדים בכיתה י' א', גם ב-4 יחידות ו-5 יחידות, אבל להתחלה שלהם, זה לא שזה שאלת בגרות. אבל זו שאלה מכיתה ט', הקישור שלה נמצא למטה, בואו נקרא. במפעל גדול מצויים שני חיישני התראה נגד שריפה. מה זה חיישן התראה נגד שריפה? ברגע שהוא מרגיש חום או אשן, כן? אז הוא מפעיל התראה. או צלצול, או שהוא מפעיל זרנוקי מים אבל חיישן שמזהה שריפה ומטריע עליה, באזעקה נניח. ההסתברות שהחיישן הראשון יפעל במקרה של שריפה, 5 מיניות. הסיכוי שהוא יפעל במקרה של שריפה, 5 מיניות. ההסתברות שהחיישן השני יפעל במקרה של שריפה זה 4/5. מה ההסתברות שבמקרה של שריפה יפעלו שני החיישנים? אז לפני שניגש לשאלה, בוא נראה איך עושים סדר בדברים האלה. זה נוח להציג את השאלה הזו, במקרה הזה, עץ, על ידי דיאגרמה, על ידי עץ. איך עושים? זה נקרא, תראו, ככה זה עץ. אני לא הולך להסביר בשאלה הזו מה זה בדיוק עץ, כן? כי זה בשיעורים עצמם. זה אני כבר פותר. עץ. זו נקראת קומה ראשונה, ואני אעשה עוד קומה, זו נקראת קומה שנייה, או לפחות אני קורא לה קומה ראשונה, קומה שנייה. קומה ראשונה, קומה שנייה. קומה ראשונה מתייחסת לחיישן ראשון, קומה שנייה מתייחסת לחיישן שני. איזה אפשרויות יש לחיישן הראשון במקרה של שריפה? יפעל, לא יפעל. אני יורד לקומה הבאה, זה מייצג את החיישן השני. תכף אני אסביר כל ענף מה הוא אומר. זה הראשון, הנה. זה השני. גם הוא, איזה אפשרויות יש לו בזמן שריפה? יפעל, לא יפעל, יפעל, לא יפעל. עכשיו בואו נראה מה כל ענף, זה נקרא ענפים, זה ענף, זה ענף, זה ענף וזה ענף. מה כל ענף מייצג? לדוגמה, אם אני הולך על הענף הזה, זה מראה לי מצב ששני החיישנים יפעלו במקרה של שריפה. חיישן א' יפעל וחיישן ב' יפעל. בואו ניקח את המסלול הזה. מה הוא מייצג לי? את האפשרות ש... את כל האפשרויות, יש פה את כל האפשרויות. שחיישן א' יפעל, אבל חיישן ב' לא יפעל. בואו נראה את הענף הזה, או המסלול הזה, זה אותו דבר. הוא מייצג מצב שהחיישן הראשון לא יפעל, אבל השני כן יפעל. והענף הזה, או המסלול הזה, מייצג שהראשון לא יפעל וגם השני לא יפעל. עכשיו, תכף נראה, נציב עכשיו מספרים, ואחר כך נראה מה מבוקש בכל שאלה. אז זוכרים מה אמרו? ההסתברות שהחיישן הראשון יפעל במקרה של שריפה זה 5 מיניות, 5 מיניות. עכשיו, הסתברות היא בסך הכל מסתכמת לאחד, לשלם. האפשרויות שיש לנו, יפעל, לא יפעל, אין עוד אפשרויות, נכון? אז אם יפעל זה 5 מיניות, אז לא יפעל זה 3 מיניות. למה 3 מיניות? שימו לב שביחד זה נותן לנו 1, שלם. אלה כל האפשרויות. שלם זה 100%. אלה כל האפשרויות. בואו נראה את חיישן 2. חיישן שני יפעל במקרה של שריפה היא 4/5. ההסתברות שהוא יפעל, 4/5. ולכן ההסתברות שהוא לא יפעל זה 1/5. להשלים, לשלם. 4/5 סיכוי שיפעל, 1/5 לא יפעל. אז זה גם פה. זה החיישן השני יפעל, זה 4/5. וזה 1/5 שהוא לא יפעל. שימו לב לכלל, הכלל אומר, כשהולכים על הענף או על המסלול, עושים את זה בכפל. לדוגמה, אם אני רוצה לדעת מה ההסתברות ששני החיישנים יפעלו, אני צריך לעשות, זה המסלול, קודם לזהות את המסלול, שני החיישנים יפעלו, זיהיתי את המסלול, עושים כפל. זה כפול זה. או שניגש לשאלה או שאני אסביר עוד זה. כן, וזה כפול זה מה שיצא, זה ההסתברות ששניהם יפעלו. מה ההסתברות? ככה, בשביל דוגמה, מה ההסתברות ששני החיישנים לא יעבדו? מזהה את הענף, מזהה את המסלול, זה. לא יפעל הראשון ולא יפעל השני. מה עושים? כפל. 3 מיניות. כפול 1/5. קחו מחשבון ותראו, זה יוצא 3/40. זה ההסתברות ששניהם לא יפעלו. לא נעים. מהי ההסתברות שבמקרה של שריפה שני החיישנים יפעלו? אמרנו, שניהם יפעלו, זה המסלול, יפעל, ולכן עושים כפל. 5/5
כפול 4 חמישיות. בסדר? תעשו במחשבון איך שאתם רוצים, אני אראה לכם, אני עושה צמצום, זה בעצם 1, 1, 1 כפול 4, 4, 8 כפול 1 זה 8, אז זה חצי. שניהם יפעלו, זה 50%, חצי. שימו לב לניסוח הבא, ב', מה ההסתברות שבמקרה של שריפה, רק אחד משני החיישנים יפעל? אחד בדיוק, הם לא רוצים ששניהם יפעלו, והם לא רוצים ששניהם לא יפעלו, הוא רק אחד יפעל. בואו נחפש את המסלול שמייצג שרק אחד יפעל. זה לא טוב לנו, זה שניהם יפעלו. שימו לב, זה יפעל והשני לא יפעל. האם המסלול הזה מייצג את מה שרוצים, שרק אחד יפעל? כן, הנה, רק אחד, רק זה. יפעל, לא יפעל, חובה לקחת את כל המסלול. אז מצאנו את המסלול, בואו נרשום אותו. אמרנו שעל המסלול עושים כפל. 5 שמיניות כפול חמישית. בואו נזהה אם יש עוד מסלול כזה שמייצג שרק אחד יפעל, אחד. לא יפעל, לא יפעל, זה שניהם לא יפעלו. אמרו שרק אחד יפעל, ולא ששניהם לא יפעלו. לא יפעל, יפעל, זה עומד על הקריטריון, רק אחד פועל. זה לא פועל וזה יפעל. אז זה, אמרנו על המסלול, כפל. 3 שמיניות כפול 4 חמישיות. מה עושים בין המסלולים? בין המסלול למסלול עושים ועוד. וכבר בהקשר הזה אני אומר לכם, כשאומרים בהסתברות, כזו שאנחנו לומדים, כשאנחנו אומרים ו או וגם, אנחנו נעשה כפל, כשאנחנו אומרים או, אנחנו נעשה ועוד. בואו נראה מה אנחנו בעצם עשינו. שהראשון יפעל והשני לא יפעל, אמרתי ו, הנה כפל, או, זה אפשרות שנייה, זה לא וגם, או, זה לא יפעל, הראשון לא יפעל והשני יפעל, או, הנה עשיתי, הראשון לא יפעל והשני יפעל. בסדר? אי אפשר להגיד שגם הראשון יפעל והשני לא יפעל, וגם לא יפעל הראשון, זה לא, זה סותר. בסדר, מה שנשאר זה מחשבון, ולחשב את זה. בואו נראה. זה 5 חלקי 40, לא צריך לעשות את זה, אתם יכולים להקליט במחשבון. זה 12 חלקי 40, זה 17 חלקי 40. בסדר? אלה המספרים שאנחנו עוסקים אותם, עוסקים איתם בהסתברות. סעיף ג' ואחרון. סעיף ג' ואחרון. מה ההסתברות שבמקרה של שריפה, לפחות אחד משני החיישנים יפעל? לפחות אחד. מה פירוש המילה לפחות? אתם יכולים להמיר את זה לא פחות. לא פחות מאחד. לא פחות. או מינימום אחד. מינימום אחד. לא פחות מאחד יפעלו. לא פחות מאחד יפעלו. כלומר, מה הם רוצים? או שאחד יפעל, או ששניים יפעלו. לא פחות מאחד, לפחות אחד, לא פחות מאחד. אחד יפעל, או שניים יפעלו. אחד יפעל, בואו נבדוק. זה עשינו, זה וזה, נכון? זה פועל, אז זה אחד יפעל. אני רושם את המסלול הזה. או נבחר מסלול אחר. זה יפעל וזה לא יפעל, מה שעשינו קודם. או יפעל יפעל, האם יפעל יפעל זה גם טוב לנו? זה גם טוב לנו, כי אמרו לפחות אחד, זה או אחד יפעל או שניים יפעלו. יפעל יפעל, זה גם המסלול הזה, זוכרים? בין המסלולים עושים ועוד. 5 שמיניות כפול 4 חמישיות. זהו, זה התרגיל, תיקחו את המחשבון וזה יצא, לא צריך להקליד, 37 חלקי 40. אני רוצה להסביר את הסעיף הזה מאיזה צד כזה חכם יותר. איזה צד חכם? בוא נמחק. בעצם בוא נראה. אם תחברו את כל הענפים, תעשו זה כפול זה ועוד זה כפול זה ועוד זה כפול זה ועוד זה כפול זה, זה בעצם כל האפשרויות. אם תחברו את זה, יוצא אחד, שלם, אחד, 100%. כי הסתברות שכל המקרים יקרו זה 100%, נכון? שאחד מהמקרים האלה יקרו. אם נחבר את כל האפשרויות, בסדר? עץ, אם תחברו את כל האפשרויות, זה אחד. בעצם מה הם רוצים מאיתנו? הם רוצים הכל. את זה... ואת זה, ואת זה, חוץ מזה. אז במקום לעשות זה, ועוד זה, ועוד זה, אפשר לעשות אחד, שזה כל העץ, כל העץ, פחות מה שלא רוצים. מה לא רוצים? ששניהם לא יפעלו. אחד, פחות הענף שהם לא רוצים, הם לא רוצים את הענף הזה. וזה באמת אחד, אחד זה 40 חלקי 40,
וזה 3 כפול 1, 3, 8 כפול 5 זה 40, 40 חלקי 40 פחות 3, חלקי 40 זה 37 חלקי 40. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני אתן לכם תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.